Your sixth aliyah. Amen. Vayihu v'nei israel ba midbar vayim tze'u mekoshesh etzim beyom ha-shabbat vayakrivu oto ha oto mekoshesh etzim אל משה ואל אהרון, ואל כל העדה. ויניחו אותו במשמר, כי לא פורש, מה יעשה לו? ויאמר אדוני אל משה, מות יומת האיש רגום אותו, ואבנים כל העדה מחוץ למחנה. ויוציא אותו כל העדה אל מחוץ למחנה, וירגמו אותו באבנים vayamot ka asher tzivah adonai et moshe